בום בום מפתחים בולו בולו בום בום מדברים פקה בקה בום בום מדברים פקה בקה בום בום מפתחים בולו בולו בום בום לנעוטו, מה המצב? והיום מתנה מיוחדת לכל הדוסים. למחוץ מהפטור בשירות, היום אתם מקבלים גם פטור מיהדות. לא מאמינים לי? אז אולי תאמינו לנעלול התורן של היום, הרב צביקה בן דוד. כשבאים חז"ל ופעם ראשונה אומרים מכאן שיש בורא לעולם, משמע שאם יסתר הדבר הזה, תיפול כל תורת ישראל ומחוץ. לעבדון לנצח. עכשיו הצירוף בין אנשי דת לבין זיאולוגיה זה מתכון ידוע לצרות. נגיד למשל הקומר הזה שהחליט לשאת דרשה בגובה העריות. Bible in hand, he preaches to two ferocious felines. At first, the lions appear stunned by the intruder. Then, the male lion strikes. בקיצור, אז הנעלול הזה איכשהו יצא מזה בשלום, אבל לצביקלה, הידוע בכינויו החכם צבי קוקה, לא היה כזה מזל. למה בגללו? אחרי הווידאו הזה אפשר כולם להיות חילונים גמורים אתאיסטים אפילו. כן כן, שמעתם נכון, אפשר להיות אתאיסטים אפילו. נו, אתם יודעים, אנשים שנראים ככה. טוב, בקיצור, הכל מתחיל כשצביקה נעלולנו עולה לשידור ומדבר על חוקי הכשרות. אז בהתחלה הכל נחמד ומגניב. כתוב בספר ויקרא, וזאת החיה אשר תאכלו מכל הבהמה אשר על הארץ. כל מפרסת פרסה ושוסעת שסע פרסות מעלת גרה בבהמה, אותה תאכלו. שזה בגדול חוק הכשרות הבסיסי שכולל בתוכו את שני הסימנים שאמורים להיות לכל חיה כשרה. אחד, מפריסת פרסה שסועה, יעני פרסה שמחולקת לשתיים, ומעלת גרה שזה יעני חיה שמקיעה לתוך הפה שלה, לועסת מחדש, בולעת מחדש, ואחלה. אממה, מי שכתב את התורה ידע שרק אבל אם יאמינו לחרה הזה. אז כדי שלא יתבלבלו, תרחו להגיד לנו מה ארבע החיות היחידות בעולם שיש להם רק סימן אחד מתוך השתיים. יעני שלא נתבלבל, חס וחלילה חמסה דגים, חמסה דגים מלח מים. אז איפה היינו? ארבע חיות בעלות סימן תארחת. טוב, החיה הראשונה היא הגמל, כי מעלה גרה הוא פרסה איננו מפריס. ועל זה נאמר טוב! כן, בעשה ילדים, אלוהים עשה עליכם פלברה. אז נכון, זה נראה במבט ראשון שהפרסה שלו לא שסועה כמו של פרה, אבל מה לעשות, עצמות לא משקות. ותרצו או לא, הגמל מפריס את האמא של הפרסה שסועה. כמה שסועה? אני אתן לסאוט פארק להגיד. Most troubling for her is the fact that her disguise has total camel toe. טוב, אז 1-0 למציאות. יאללה, ניסיון שני. את השפן, כי מעלה גירה הוא, הוא פרסה ויפריס. ועל זה נאמר כן חברים, שפנים הם לא מעלה גירה. דרך אגב, בגז הוא בכלל ארנב, וגם לארנבים עוד נגיע. אבל קודם כל נבין שהסיבה לבלבלה היא בגלל שכששפנים לא עושים ילדים, הם נראים בדרך כלל ככה. וזה לא רק בלבל את חכמנו, זה אפילו בלבל את הממציא של מדע המיון, יעני טקסונומיה, קרלוס לינאוס, שגם הוא סיווג את השפן כמעלה גרה, אבל גם למי שכתב את התורה וגם לאדון לינאוס, היה חסר את הידע שלמעלה גרה יש קיבת 4 חדרים בתל אביב מיליון שקל עכשיו לוקח. והשפן מסכן עם 5 מיליון ילדים בקיבת 3 חדרים במאה שערים. מה? טוב. 2-0 למציאות. ואת הארנבת, כי מעלת גירה היא, הוא פרסה לא הפריסה. ועל זה נאמר Oh no, not again. כן, גם הארנבת לא מעלה גירה. עכשיו בקטע הזה הדוס עליך מצוי תופס את המקלדת ורוצה לספר לנו שהארנבות אוכלות החרה של עצמם מהתחת שלהם, שזה איכשהו יעני מעלה גרה. ואני אומר, אם בתנ"ך היה רשום מורידי גושים, מנשנשי רקטום או ממנגלי חרה, הייתי מסכים איתם. אבל יודעים מה?
אני אלרג' איתם, ובוא נגיד שזה כן נחשב להעלת גירה. אז עכשיו אתם בבעיה חדשה, למה חכמוננו אמרו יש רק ארבע חיות עם הסימנים האלו, מה שאומר שהלמור, בוני הערים, אוגר סיבירי, הקפיברה והקאביה הם בכלל קונספירציה של נשיונל ג'אוגרפיק. וכמאמר אוכרי ישראל, פעם שלישית גלידה, חזיר. את החזיר, כי מפריס פרסה הוא ושוסע שסע פרסה, והוא גירה לא ייגר. נו, תאמינו או לא, התנך דווקא הצליח לקלוע כאן. טוב, בערך. כי אז באו חכמנו, וכמו שהם אוהבים לעשות, הם החליטו לאלוהים למה הוא התכוון בתורה, וכרגיל הרסו את הכל. אנחנו בגאווה מציגים את מאמר חכמנו פה, שהתורה קובעת יש רק ארבע חיות עם הסימנים האלו. אין עוד חיה אחרת כזאת שתמצא בכל היקום. בכל היקום? באמת? בכל היקום? ועל זה אמר פיקארד. טוב, אז בואו נתחיל. מסכת חולין, עושה גמרא. רבותינו אומרים כך, ואת הגמל כי מעלה גירה הוא, שליט בעולמו. הקדוש ברוך הוא יודע שאין לך דבר מעלה גירה ותמה אלא הגמל. טוב, אז הסיפור כאן הוא כזה. החזלניקים חיפשו את החוקיות לפי הפסוקים של מה זה מעלה גירה שהוא תמה. והגיעו למסקנה בחולין ג' זין, שכל מעלת גירה שאין לה שיניים למעלה, כשרה. יעני חיה תאורה היא חיה שהיא מעלת גרה, אבל שאין לה ניבים ושיניים חותכות בלסת העליונה. ובאמת, לרוב מעלה הגרה זה ככה. כל כך ככה, עד שבאזור שלנו, יעני איפה שכתבו את התנך, יש רק מעלה גרה אחד כזה. הגמל. וזה כנראה הסיבה שהתורה מציינת רק אותו. מה שהוביל את חכמנו להגיד את זה. אין לך דבר מעלה גירה ותמה אלא הגמל. וזה אומר שהם כנראה שכחו לשאול את אלוהים לגבי כל החיות בדרום אמריקה. כי אם הם היו שואלים אותו, הוא בטח היה מספר להם על הלמה, האלפקה, הגואנקו והוויקוניה. מצד שני, אולי הם שאלו אותו. מה שאומר שאולי הוא לא יצר אותם. ועל זה אמרו חכמנו סוקה בלט. רגע, כמה זה כבר? חמש אחד למציאות. וואלה, נראה לי בקצב הזה התנך הולך לרדת לאיזה ליגה שין קוף או ריש, או לכולם ביחד. טוב, בואו נחזור לחזיר, למה פעם קודמת הלך להם טוב, אולי גם עכשיו ילך משהו. ואת החזיר כי מפריס פרסה הוא שליט בעולמו, פרום חזל, הקדוש ברוך הוא יודע שאין לך דבר שמפריס פרסה ותמה אלא חזיר. אז מה גילינו? גילינו שחזיר זה החיה היחידה ביקום עם פרסה שסועה, אבל שהוא לא מעלה גירה. טוב, זה נכון, חוץ מחזיר יבלות, פקרי, חזיר מזוקן ובבירוסה. הלו דוס, אני רואה אותך שם עם המקלדת, תופס אותה ובלטקטק לי. הם כולם ממשפחת החזיריים, כאילו אתה יודע מה זה. אבל אם זה נכון, אז זה צריך להיות ככה בכל התנך. מה, לא ככה? אז יעני, כשהתנך מדבר על מינים, הוא בעצם מדבר על משפחות. עכשיו, אני לא יודע מה זה אומר על הסיפור המטומטם הזה, אבל מילא הטבע של נחוי. כי אם תזכרו ששימפנזים, גורילות ואורנגוטנגים הם כולם ממשפחת ההומנידים, יעני המשפחה הטקסונומית של המין האנושי, אז יכול להיות שכשאומרים לנו שאלוהים ברא את המין האנושי, הוא בכלל ברא את זה. אוי. סליחה, את זה, לא יודע למה אני מתבלבל ביניהם כל פעם. בקיצור, אל תחרטטו אותנו, למה בינתיים אנחנו כבר 6-1 למציאות. אבל בוא נבוא לקראת הדוסים ונגיד שזה זה זה, אז זה ככה, וזה זה זה, אז זה ככה. אז עכשיו קיבלנו 4-0 עגול ויפה. ועל זה נאמר, הם בטח הפסידו כי הם שיחקו בשבת אחרות. טוב. אז לסיכום, אם תמצא עוד בהמה אחת בעולם עם שתי סימנים כאלו, יעני כל אלה, תיפול כל התורה שלנו וכל מאמר חכמנו שפרשו את הפסוקים. על זה תיפול כל התורה. ועל זה נאמר, אוי. טוב, אז כמו תמיד ילדים, אור ואהבה. קפלה. במאמר הזה נסתיים פה כל הוויכוח עם כל עולם המדע, העולם החילוני והדתי. ואפשר כולם להיות חילונים גמורים, אתאיסטים אפילו. אוי. גיא ואלונה, מזל טוב מתוקים שלי.